שלום שלום לכם, צהריים טובים, שבת שלום, ברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה. אנחנו עם המשחק שפותח את המחזור ה-20 בליגת 1-0, מכבי נתניה מארחת כאן את מכבי פתח תקווה. בינתיים עוד כדור אחד הולך לו לתוך הרחבה ופוגע במשקוף. איזה כדור מסוכן. וחזרנו אל הכדור שהולך לתוך הרחבה וסער נוגע. והכדור שלו בחוץ, אבל נגיחה מסוכנת מאוד שלו. בואו נראה עכשיו את זה. בואו נראה את זה, זה יכול להיות מעניין. כדור לתוך הרחבה, והנגיעה האחרונה! הנגיעה האחרונה של שבירו, שולחת את הכדור מעל המסגרת. זו הייתה הזדמנות נהדרת. כדור של נתניה, זה כדור מעניין. עכשיו יבוא הרוחב, והכדור בחוץ. כמעט חזינו פה עכשיו בשער עצמי. זה מעניין מאוד, תראו את הריצה הזאת, הנה שטח ריק מגשם. ואיך הולכת ההתקפה הזאת עם בעיטה של יהושע שנבלמת, ועוד בעיטה אחת של הזוג עם את הריצה! וואי, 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 הבעיטה לא הלכה לו לשער, לכיוון האאוט, בפוס. 1-0 למכבי פתח תקווה, טוקלומטי רשום על הגול הזה, הוא נגע אחרון. וזה שער של כל כולו בוץ ומים. הזוגי בועט, זה פוגע בראש. הוא בועט לשער, פוגע בחבר שלו בראש ומזה נהיה גול. איי איי איי, איזה יפה זה. כדור חוץ, בתוך הרחבה. זלטנוביץ' נוגח לאחור. זו הזדמנות של פלקוצ'נקו! והכדור בחוץ, וזהו זה. נגמר המשחק, מכבי פתח תקווה מנצחת